ברוכים הבאים למטבח שלי, אפור אדום. המטבח שלי הוא קטנצ'יק, בערך סך הכל 4 מטר, אבל אנחנו הצלחנו להכניס למטבח הזה הכל, כולל מדיח, כולל תנור, קיריים, כולל עדים. בקצוות הוא מעוגל, גם למעלה, גם למטה. ככה זה. עשיתי כיור בפינה, שזה די נוח. מעליו יש ארון גם מעוגל, רק לצד השני. יש פה קלפה אחת. ככה. ליד הכיור יש מקום עבודה די גדול, גם מצד השני. מתחת נגירות, עוד ארון. המדיח בחרתי בדיוק בצבע של המטבח. יש פה ארון קטן לבקבוקים. באמצע מיקרו ועוד ארונות. ממול עשינו דלפק, שזה יציאה לסלון. ועוד שולחן קטנצ'יק ועוד ארונות. לידו אמור להיות מקרר, שכרגע הוא לא נמצא פה. כך שבמטבח הקטן הכנסתי הכל. אפילו תרוסים מצאתי בצבע השש. אני מאוד מאוד אוהבת את המטבח שלי.